עושים סדר עם מיכל וניקיטה, פרק 8005. וואו, מתי נגיע לסוף? נראה לי זה הסוף, פרק 16 ואחרון. כבר הגענו לשלב 5, שזה השלב האחרון, והערך הסנטימנטלי. אני הבנתי שאין לי כל כך דברים סנטימנטליים שאני שומרת. כאילו יש, פשוט לא הרבה. גם הרבה מהם את שומרת בבית, של ההורים. נכון, אז הרבה מהם בכלל לא כאן. עכשיו אנחנו גם נעשה את שלב 5, אבל גם בעצם נחזור לכל השלבים האחרים שכבר עשינו, ונעיף עוד מלא דברים. בוא נגיד שאגרתי דברים בתקופה האחרונה. כל שלב שסיימתי, אחרי כל פרק, הרגשתי, וואלה, אני יכולה להעיף עוד. ועל הדרך, נראה לי זה גם הכי קשור שבאמת נעשה סדר, כי בלגנתי מאוד מהר את הבית. ואגב, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור של כל הפרקים של הפלייליסט של עושים סדר, ככה שמי שלא ראה מוזמן לראות. כמה זמן הסדרה הזאת כבר רצה? הייתי בטוחה שאני אסיים אותה שנה שעברה, אני אגיד לכם את האמת. טוב, לקחתי את הזמן, תשמעו, זה תהליך. אמרתי לכם, זה לא משהו שקורה בבום. אז אני חושבת שמה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אעבור בכל חלק בבית, ואתחיל להעיף ממנו דברים. כאילו, מן הסתם לא להעיף. הכל אנחנו נתרום, נביא לחברים, משפחה. מן הסתם דברים שהם לא במצב טוב בכלל, אז אתם יודעים, נשים את זה במחזור, כמו תמיד. ניקיטה בינתיים לומד למבחן? לא, לא למבחן. סתם לומד. כן. כל הכבוד. תודה. טוב, לא נפריע לך. תהנה לך בחדר עבודה. טוב, אז אנחנו נתחיל עם הסלון, ואני אשים בתוך הקופסה הענקית הזאת את כל הדברים שאני לא רוצה לשמור. כל הדברי נויה האלה שכאן, תשמעו, זה מהמם, שלא תבינו לא נכון. פשוט, אנחנו כל הזמן צריכים להרים את זה ולהזיז את זה. לפעמים אוכלים כאן מול הטלוויזיה, למרות שזה לא כדאי. או שפשוט מגיעים אורחים, ואז אנחנו צריכים שיהיה מקום על השולחנות. וגם זה מרגיש לי קצת עמוס, בא לי להשתמש בזה. לא בא לי שזה סתם יישב כאן ולא יעשה כלום. לא נעיף את זה, אבל אני חושבת שנשים את זה במחסן, ובחורף אני ממש אוהבת להדליק נרות. אז אני חושבת שאני אשתמש בכל הדברים היפים האלה. יש לזה ריח כל כך טוב, שפשוט חבל לא להשתמש. המפיץ ריח אני עכשיו יכולה להשתמש בו. אתם מכירים את זה שאתם אומרים, לא, אני אשמור את זה לאיזה אירוע מיוחד. אז די, נמאס לי כל הזמן לחכות. בשנייה שהמפיץ ריח או הנרות ייגמרו, אז אני אשים את זה במחזור, או אני אביא את זה למישהו שרוצה לקשט את הבית, אנה ערף. המפיץ ריח הזה נגמר, אז זה אני אעיף, ואני אשתמש במקלות שכאן. יואו, זה עושה ריח חזק כזה נעים. את כל זה אני אשים במחסן, אני אשתמש בזה בחורף. כנ"ל לגבי כל מה שכאן, למחסן. אני חושבת שיהיה לנו ממש נוח שעל השולחנות האלו יהיו פשוט רק השלטים. אתם זוכרים שאהבתי את זה? זה יפה, אבל זה מעצבן אותי כי זה כל הזמן מתפורר. אז אני כל הזמן צריכה לנקות את הפינה הזאת. אז אני חושבת שאני אפטר מזה. ובמקום זה, אני אשים את המפיץ ריח. הכובעים האלו של ניקיטה, אני לא אגע לו בהם. אבל אני בקושי חובשת כובעים. אני באמת לא צריכה יותר מדי. אתם זוכרים בפרק שנפטרתי מכובעים? אני לא באמת צריכה את רוב מה ששמרתי בסוף. זה נגיד, יש לו ערך סנטימנטלי בשביל לי, כי אתם יודעים, זה הכובע של מיכל הסנובית, תזכרו את השם. אני לא אעיף את זה, כי האמת שלפעמים אני גם משתמשת בו לכל מיני סרטונים בטיק טוק, מי שרואה יודע. מוזמנים לעקוב אחריי בטיק טוק ובאינסטגרם. כמו שמרי אומרת, זה ספארקס ג'וי בשבילי, ואין מצב שכרגע אני אפטר מזה. יש כאן את כל הכובעי מרץ שלי, של זה קרינג' ואל תשכחו לחייך, של בני הכלב. אני אשים לכם בתיבת מידע למטה, קישור לרכישה של המרץ שלי, אם אתם רוצים אותו. אני רוצה לשמור אחד מהם. וואי, אוף, אני לא יודעת. בא לי משהו ניטרלי כזה שיתאים להכל, אז זה או שחור או לבן. אני הולכת על הלבן. זהו. הכובע הוורוד, האמת? אני בקושי משתמשת בו. האם זה ספארקס ג'וי בשבילי? לא. האם הכובע הזה ספארקס ג'וי בשבילי? לא. זה נגיד יש לו ערך סנטימנטלי בשבילי, כי זה מרץ' של יוטיוברית שאני מאוד אוהבת, אלישה מרי. זה ספארקס ג'וי בשבילי. גם הכובע הזה.
טוב, אני חושבת שאני אביא את כל אלה. נשארתי לעצמי שני כובעים לבנים, זהו. לא גיוונתי בצבעים. אני בכלל לא צריכה יותר מדי תיקים. מה שכן, אני משתמשת ליטרלי בכל התיקים שכאן. יואו, זה קשה ברמות, מעיין אהובה. כמו שאתם מכירים אותי, אני חולה על פאוצ'ים, כאילו זה רק אני הפאוצ' והחום של ישראל. אבל לאחרונה אני רוצה לעבור לתיקים קטנים, כי כל אחת סוחבת את התיק קטן, סתם, אבל באמת. כאן נגיד, אני לא הולכת לפי השיטה של מרי, כי הפאוצ'ים האלה הם לגמרי ספארקס ג'וי בשבילי, אבל חרשתי עליהם ברמות ובא לי קצת לגוון. וכמו שאמרתי לכם לאחרונה, התיק הזה אני כבר לא אוהבת את הסטייל שלו, וחרשתי עליו, אבל הוא במצב מעולה. אז גם, אני אביא אותו. וואי, הצלחתי להיפטר מלא מעט. זה הסדר כרגע. הדובי, כמו ששמתם לב, העברתי אותו מפה לפה, כי א', יש כאן מלא מקום, ובית, אני אוהבת את זה שהוא מסתיר כאן את השקעים. נעבור עכשיו לחדר מקלחת. אז יש את העציץ המזויף הזה שיש לי אותו עוד כשגרתי בבית של ההורים. אני לא צריך אותו באמת, כאילו זה ליופי, אבל בתכלס זה נראה סבבה גם בלי זה, אז להתראות. כל הגלילים למחזור. הקרם פנים של קיילי ג'נר שסיימתי אותו. קרם הגנה, זהו, נגמר. אגב, זה שזה הפרק האחרון של עושים סדר, זה לא אומר שאני לא אעשה יותר סדר בבלוגים. אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון אם בא לכם לראות אותי מסודרת עוד. ואני אשמח שתפרגנו בלייק אם אתם אוהבים את הבלוגים האלו. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. זה נגמר. חומצה הילרונית, זה פשוט מושלם. נראה לי זה הבקבוק הרביעי שסיימתי, של לוריאל. וואי, גם זה מוצר מעולה, גם נגמר. זה של אבידו, זה ג'ל טיפולי לפיצונים. קרם הגנה הזה של דוקטור פישר, נראה לי זה פג תוקף, אז ביוש. קרם הגנה של איסיס פארמה, וגם סיימתי לזה את החיים. למזלי יש לי עוד בקבוק שהוא לא נגמר, אז להיט. קרם אנטי אייג'ינג של לוריאל, סיימתי אותו, אז ביוש. קרם הגנה של דיר קלרז, והאמת שנשאר מלא חומר, אבל זה פג תוקף. קרם עיניים הזה של פרה שממש אהבתי אותו והוא נגמר. המכשיר הזה לריסים של סופר פארם עם נועה קירל שלא אהבתי אותו. למה לא אהבתי אותו? קרם הגנה של סבו קלם שנגמר. ג'ל לפיצונים של קליניק שגם סיימתי אותו, הוא מעולה. הסרום הזה של סבו קלם שממש אהבתי אותו, כמובן שהוא נגמר. קרם פנים של הימלאיה שסיימתי, אז ביוש. בואנה, סיימתי מלא דברים, אני לא מבינה למה אני לא שמה את זה במחזור כשאני מסיימת את זה. פצצת אמבטיה של נולה לולה, אין לנו אמבטיה, אז אני אביא את זה לאחותי סיוון, היא ממש אוהבת פצצות אמבטיה. השמן לפנים הזה של קילס, שליטרלי אתמול סיימתי אותו. הסרום לריסים ולגבות של אשלי וקסמן בקשי, The Grow Up, והוא אשכרה עובד. ניסיתי אותו למשך איזה חודשיים וכבר סיימתי אותו. כבר אחרי איזה שבוע שבועיים שמים לב להבדל, וממש ערכו לי השערות בגבות. ממליצה לגמרי. דוגמיות קטנות שהבאתי לטיולים וסיימתי אותם. משחת שיניים של ספלט, נגמר, ביי. רטינול של דרנק אלפנט, שגם סיימתי אותו, ממש אהבתי. יש כאן שמפו של רילי, שממש אהבתי אותו, והוא גם נגמר. סבון פנים של דרנק אלפנט, שאני מאוהבת בו, והוא נגמר. ואחרון שנגמר, המסכה לשיער הזאת של גרניה. זה נגמר. הדאודורנט של Lady Speed Stick להיט. ונגמר לי גם הדאודורנט הזה של קרליין. נדיר. וסיימתי גם את הדאודורנט הזה של קרליין מאותה סדרה. בונה, אני לא מצליחה לקלוע. הספרי הזה של הבוטה שממש אהבתי אותו, גם סיימתי. ננקה קצת את הכיור, נראה כמו הצרות שלי, וואו, איזה הבדל. וכל הפדים הרב פעמיים להסרת איפור, אני חייבת לחבס, איך. לכביסה, ואת המכשיר של הסבון המוצק נתקע כאן. אופה, יופי.
טן טרן, אז נראה לי שסיימתי גם בחדר מקלחת. זה נראה מוש מוש. עברנו לחדר עבודה, שכמו שאתם רואים סופר מבולגן. אני רוצה גם להעיף איפור שאני לא משתמשת בו. זה נגמר. שפתון הזנה של קטרינה, שמאוד אהבתי. אני לא צריכה שני גלוסים באותו צבע. אז נראה לי, את זה אני אשיר, ואת הגלוס הזה של דה בלם אני אעיף. אני לא משתמשת בגלוס הזה בכלל. של מרסיס פריז, האמת שהוא גם ישן. אז ביי. שפתון הזנה של אנה זק שנגמר ואני חולה עליו. ביי הוש! תמיד שאני רוצה לבדוק אם בא לי להעיף מוצר איפור, אני קודם עושה לו סוואץ' כדי לראות איך הוא. וואי, איזה ישן הוא. ויש לי כבר גוון כזה. פעם חרשתי עליו, אבל אני כבר לא משתמשת בו, אז ביי הוש. ושל מייקאפ רבולושן. שומרת, שומרת, שומרת. נגמר. הג'ל גבות של אנה זק וסקרה. זה הבקבוק השני שאני מסיימת. ממליצה לגמרי. המברשת לעיניים הזאת של אנה זק עם סקרה, אני לא צריכה אותה. אני לא צריכה יותר מדי מברשות לעיניים. אז ביוש. טוב, אני אתחיל לסדר את כל הבלגן הזה. וסיימתי את המגבונים. את קולקציית האיפור שלי סיימתי לסדר ולהעיף מה שצריך. נעבור למגירת האלקס שלי. סכין גילוח קטנצ'יק, הוא ישן והשתמשתי בו כבר כמה פעמים, אז נעיף אותו. זה, יואו, המשקפיים הישנים שלי. יש לזה ערך סנטימנטלי. אומייגאד, אני רואה הרבה פחות טוב. וואי, אתם זוכרים שהיו לי את המשקפיים האלו? זה הרבה יותר יפה לי, נכון? מה אתם אומרים? מה יותר מתאים לי? אחד או שתיים? או, עכשיו אני רואה. את המשקפיים, ביוש. אני לא צריכה שתי מברשות לטיולים, אז נראה לי שאני אוציא אותה, ואותה אני אשמור. וואי, זה מצחיק, כי עשיתי גם סדר בתכשיטים, ומאז לא נגעתי ברובם. אז נראה לי, אתם יודעים מה זה אומר. קנה לגבי זה. סידרתי גם את כל התכשיטים שלי, זה מה שאני אשמור, וגם מה שכאן. השרשראות שכאן, במילא לא השתמשתי בהן, והן הסתרבלו לי ביחד, אני לא מצליחה לפתוח. אז אני אעיף את זה, נחזיר את זה למקום. אם אתם זוכרים בפרק של הניירת ומסמכים, אז שמרתי את המחברות האלו, אפילו שכבר סיימתי אותן. במחשבה שנייה, אני לא רוצה לשמור אותן. הן סתם יושבות לי במגירה, הולכות למחזור. אתם הולכים להיות בהלם ממני. אני הולכת לתרום את כל הספרים שלי, כי זה סתם יושב לי כאן. אם לומר את האמת, אני כן מנסה הרבה פעמים לקרוא ספרים, לא כמו פעם שהייתי ילדה והייתי מכורה ללקרוא ספרים. חלק מהספרים כאן קראתי, חלק לא. יש ספר אחד שאני בדוק הולכת לשמור, שאימוש, אם את רואה את זה, זה הספר שאת כתבת. אימא שלי קוראים אופרה מצוב כהן, למי שלא יודע, היא סופרת. היא כתבה כמה ספרים, זה על סבא שלי זיכרונו לברכה, שהוא האחרון שנפטר, שסיפרתי לכם עליו. אז לספר הזה קוראים מול ההר בחומסר, והאמת שזה ספר שמוקדש לניקיטה, אני פשוט לקחתי לו כי רציתי לקרוא את זה. ועכשיו כאילו שאמרתי לניקיטה שאני רוצה להיפטר מכל הספרים שלי, אז הוא אמר לי, רגע, תשאירי לי את הספר של אמא שלך, אני עדיין רוצה לקרוא אותו. רוב הספרים כאן זה על העצמה אישית, אתם יודעים, כאילו השראה, מוטיבציה. יופי טופי. בחלק הזה אל תלמדו ממני, תקראו ספרים. אגב, זה לא אומר שאני לא אקרא יותר ספרים. אז כרגע אין לי ספרייה. וואו, זה מתחיל ממש להתמלא. יאללה, עברנו לשולחן העבודה שלי. שאני לא צריכה, יש כאן פוסטר שאני סופר אוהבת אותו, אבל אני לא רוצה לקשט עוד את הדירה, אז אני לא מוצאת מה אני יכולה לעשות עם זה. אני מאוד אוהבת את הגישה הזאת, שמה שלא צריך, אז פשוט להוציא. די, לא בא לי לאגור יותר מדי, בא לי שיהיה לי בול את הדברים שאני צריכה. אוקיי, בומר, זה כאילו ממש בא לרדת עליי. הבשמים האלו, וואי, מה זה ישנים של ספרינג עם הנזק? השתמשתי בזה מלא, זה כבר נגמר. המגן לפלאפון שלי שאני צריכה להעיף אותו. ה-USB הזה שכבר לא עובד. ביוש. פינצטה גרועה. זה ביוש. שפתון שסיימתי. של לביוס, הוא ממש טוב.
יש כאן תכשיטים חדשים שלא השתמשתי בהם, אז נביא למישהו. גם זה מהמם, אבל אני לא מוצאת בו שימוש כרגע. לטאגים האלה יש ערך סנטימנטלי בשבילי, כי אתם יודעים, זה של המפגשים ביוטיוב ישראל. ומצד אחד אני אומרת, יא, בא לי לשמור את זה ולהראות את זה לילדים שלי. מצד שני, אנחנו מקבלים כל מפגש בגוגל, טאג כזה. מאמינה שעד שהם יוולדו, יהיה לי מה להראות להם יותר מעודכן. העת הזה חרשתי לו על החיים, להתראות. המספריים האלו שכבר לא עובדים טוב ומתעקמו לי, ביוש. זה מנקים כאלה למשקפיים, פשוט יש לי יותר מדי חדשים ואני צריכה לפתוח אותם, אני אעשה את זה ממש עכשיו. כי די, למה אני משתמשת באחד שהשתמשתי בו עוד מהמשקפיים הראשונים שלי? מכאן אני גם מוריד את הפמפסים, למרות שזה יפה, אבל שוב, זה מלכלך. זה נגיד סבבה, אז אני אשאיר את זה. האמת שאני אוהבת שזה נראה יותר נקי, זה יפה, נכון? אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל העברתי את השולחן מכאן הוא היה. העברתי אותו לכאן, ועכשיו כאן יש מלא שטח פנוי. זה לא כזה חכם שהעברתי אותו לכאן, כי יש פה חלון. פשוט שמתי לב שאנחנו לא משתמשים בחלון הזה, אנחנו לא פותחים אותו, ואנחנו כן משתמשים בתאורה שלו. אז הוא מאוד טוב לי, נגיד כאן אני יושבת, יש עליי תאורה, זה טוב לי לצילום סרטונים. אז אני אעביר את השולחן הזה, שאם אתם זוכרים הוא היה ממש מתחת לחלון, אני אעביר אותו לצד השני, לפה. אז עם הצד שלי בחדר עבודה אני סיימתי, עכשיו זה נראה סוף סוף יותר מסודר. בוא נעבור לחדר שינה, נראה אם יש כאן משהו שבא לי להעיף. וואלה, לא. אז המחסן, אנחנו ליטרלי סידרנו אותו בפרק הקודם של עושים סדר. אז תכלס, אין לי מה להעיף מכאן. אז בוא נמשיך לחדר האחרון, שזה המטבח. אני פשוט אפתח כל מגירה ואני אסתכל אם יש איזה משהו שאנחנו לא צריכים. בינתיים, ניקיטה נכנס ברבק לסדר את כל החלק שלו. איזה שינוי, מוריד לנו את הקיר. זהו, נמאס? כן, מספיק זמן היה אותו. צריך לחדש. אני כבר לא זוכרת את הקיר הזה לבן. להלן הדברים שאני מעיפה מהמטבח. אתם תהיו בהלם, אבל הקומקום הזה של יוטיוב, בתכלס זה בשביל היופי, אבל זה סתם תופס מקום והמון אבק. זה מגיע ביחד עם שתי כוסות כאלו. הבקבוק הזה שאני חרשתי עליו, הבעיה שהפקק כבר נשבר, וכל פעם שאני מכניסה מים, אז זה פשוט יוצא לי החוצה. הקומקום הזה, שהוא לא עובד טוב. הקוטה שום הזה, שהאמת חרשתי עליו. הבעיה שהוא נשבר. המקלות צ'ופסטיקס האלו מפלסטיק. יש לנו מעץ, זה פשוט הרבה יותר טוב. מעץ, יש גם כזה שאנחנו לא צריכים. זה מברזל הצ'ופסטיקס. המערבלצ'יק הקטן הזה הוא נראה לי נדפק, כי הוא מערבל לא כזה טוב. צנצנות של קפה, בדרך כלל אנחנו מכניסים לתוך צנצנת שסיימנו כל מיני דברים, אבל יש לנו יותר מדי צנצנות. הדלי הזה של הפופקורן שאנחנו לא משתמשים בו לכלום. הספרי הזה שהוא נועד לבדים, אבל אנחנו משתמשים בו במטבח לעשות ריח טוב. נשאר ממש שפריצים אחרונים. זהו, בעיקרון זה נגמר. אני לא יוטיוברית אמיתית, חברים. קיבלתי כמה בקבוקים מיוטיוב, אם אתם זוכרים. זה אחד מהם, וגם אנחנו לא משתמשים בו. יש לנו בקבוקים הרבה יותר טובים. הקופסה הזאת שבפנים יש מלא כרטיסיות עם כל מיני מתכונים שאפשר להכין בחגים, ומאחורה רשום את המתכון. אנחנו פשוט לא משתמשים בזה. אנחנו לוקחים את המתכונים שלנו מהאינטרנט, ואנחנו גם מעיפים את הסינרים הישנים שלנו, כי הם כבר קרועים, עבד עליהם הקלח, והם גם ממש התלכלכו. כאילו אפשר לחבס את זה, אבל אז זה עוד יותר יקרה במכונת כביסה. יש לנו כבר את הסינרים החדשים, אם אתם זוכרים. אז ככה המטבח נראה עכשיו, אחרי כל הסדר שעשיתי לו. אני לא מאמינה שסיימתי. ניקיטה סיים! זה היה ארוך. וואו, הקיר נקי בטירוף. אל תראו את זה ככה, אני אטבע את זה עוד שבוע כנראה. הדבק של הספוגים השאיר סימן. אם תשימו לב,
הוא הפך את הכוורת שהייתה לאורך ושם אותה לרוחב והוא עיצב אותה מחדש, ככה זה נראה עכשיו, האמת מאוד יפה. כל מה שכאן זה הולך למחזור, אני רואה יש כאן ספרים ויש כאן אותי ואותך, כנראה שאתה לא אוהב אותי יותר. ככה? סתם, אני צוחק את זה. דברנו על זה. אני אישרתי לך את זה. ויש כאן כל מיני קרטונים, ניירת, ספוגים, דברים שילכו למחזור. ובצד השני זה כל הדברים שלא למחזור, כי אנחנו בעצם נביא אותם לאנשים. יש כאן סמיכה של יוטיוב, קרית של יוטיוב, איזה מעולה. אולי לשים פה מחברות, כל מיני פיצ'יף קייס, פעם הבאתי את זה לניקיטה, הוא נפטר מהדברים שאני מביאה לו. אני בעד. האמת שאמרתי לו, אם יש דברים שהבאתי לך ואתה לא צריך טעיף. שלט, איזה פדלה למקלדת, מעברר קטן. שלט אקסבוקס. מיקרופון במצב מעולה, נביא את זה למי שירצה. כל מיני דברים שאנחנו לא צריכים. סיימנו! זהו. ולעבודה הוא מביא מלא עטים. ויש לנו את הכוורת הזאת, שאם אתם זוכרים, זה היה בחלק של ניקיטה. וניקיטה לא צריך אותה יותר. וואלה, נפטרנו ממלא דברים. אני ממש גאה בנו. כל הכבוד, ניקיטה. כל הכבוד, מיכל. כאן סיימנו את העושים סדר. וואו! אחרי שנה. מה למדתי מכל זה? לעשות סדר זה כל החיים. זה לא ייגמר. אני אשתדל להישאר ככה ולא לאגור יותר מדי ולא לשמור דברים שאני לא צריכה. המטרה שלי בסוף זה להיות מינימליסטית באמצע. ספרו לי אם אהבתם את הסדרה, אם שנאתם אותה. דברו. אתה אהבת? אני, כן. אתה תרצה עוד סדר? אני מספיק לי בינתיים סדר. אז אנחנו מאחלים לכם שיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו לחייך.